אנחנו בפסקה, בפרק נונטט. הקשר של הפסקה הזו, של הפרק הזה, לאורות התחייה, זה שבתחייה נוצרים האורות שמאחדים את הדעות. והאורות האלה זה אורות של עולם הנסתר, של תורת הנסתר, שזה אורות לא דוגמטיים. זאת אומרת, דוגמטיקה זה חוקיות מאוד מסודרת, ברורה, סכמטית וקבועה, ללא יכולת לנוע בתוכה. וזה מתאים, ככה זה בדת הנוצרית, וזה גם ככה ביהדות בגלות. אבל בעולם בזמן הגאולה, הנסתר יוצא אל הפועל. ואז הוא מביא את הסגנון הפורץ, הדינמי, המתעלה, עולה, יורד, טס, שט. זה עולם שחי הרבה יותר. אז הנה, הרב קוק אומר, הנסתר ינצח את העולם מחופשיותו, אשר לא תדע גבול של מועקה. אפשר לראות את זה בדרשות של הזוהר, שהן חופשיות ומשוחררות מכל חוקי הגיון. אפשר להגיד שכדי להבין את הדרשות של הזוהר, צריך חוש הומור. זה מה שמסביר למה כתוב על רבי מנונה, שלפני שהיה לומדת מילי דחוכמתה של הקבלה, היה מקדים מילי דשטוטה. דוגמה לזה, כשהיוונים כפו על חכמי ישראל לתרגם את התורה ליוונית, אז המתרגמים חששו בתרגום של הפסוק הראשון של התורה, שתהיה פה הבנה לא נכונה, כי כתוב בראשית ברא אלוהים. אצל היוונים, בשפה, הנושא קודם למושא. אז הייתה מחשבה שיתאו לחשוב שבראשית זה ישות שבראה את אלוהים, בראשית ברא אלוהים. ולכן תרגמו וכתבו אלוהים ברא את בראשית. אבל הזוהר בא ואומר, באמת בראשית ברא את אלוהים. אז כמובן שצריך את הגופו של עניין להבין, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אז זה דוגמה. נמשיך, ודווקא הוא יודע, דווקא בדיוק נמרץ את הגבול של, של כבוד ושל חוכמה ויושר לבב. רק הסיגול אל הציפייה, אל הצפייה הנסתרת, מודיע אל האנושיות את ערכה ואת ערך הטבל. דווקא הנסתר שהוא מלא כל הזמן בציפייה אל העתיד השלם, הוא מסוגל לתת לאנושיות את הערך הגדול שלה, כי הוא בעצם ניונק מתוך העתיד השלם. הרציונליות מתפתחת רק מפני שמעבר לסף הכרה שלה, עושה הנסתר את פעולתו המדעית המוסרית. זאת אומרת, לפי מה שהרב קוק אומר פה, מאחורי כל רציונליות מצליחה עומדת מיסטיקה. מאחורי כל נגלה מסודר עומד נסתר רוחש. זאת אומרת, קודם צריך חיוניות ואחר כך לעשות סדר בדברים. קודם לאכול מעץ החיים ואחר כך לאכול מעץ הדעת. איינשטיין לדוגמה, הוא חידש את תורת היחסות. איך הוא עשה את זה? הוא מספר בספר שלו על זה שהוא שאל הרבה שאלות על מושגי היסוד של התבונה האנושית. מה זה מקום? מה זה זמן? ומתוך זה הוא חידש את תורת היחסות. אפשר להסביר את זה בעוד דרך. לפני שהיו חוקים, לא היו חוקים. זאת אומרת, העולם המוגבל בחוקיות שלו הוא מואר מהעולם הבלתי מוגבל. המחשבות שלנו צריכות חידוש מתמיד. זה על ידי שהן תובלות בשורשי המחשבות. זה בעצם מה שהרב קוק אומר פה. נמשיך. מזויפת היא ההנחה המונית שהנסתר מאחר את המדע הבהיר ואת הביקורת המדויקת. כן? זה ההנחה שהנסתר בעצם מבלבל את המוחות. אבל לפי מה שסברנו, זה ההיגיון בלהגיד שזה לא ככה. והנה הרב קוק עוד יותר נכנס לזה פה. דווקא על ידי הנסתר, ובאיזוז שירתו ועומק הגיונו, יוסד על יסוד איתן המעמד של המדע ההולך ומתחדש, והביקורת המדויקה המנתחת וחודרת. מצירופם של שני אלה השפעים באושרם הגדול, הנסתר והביקורת ייבנה יסוד האיתן אשר לאור האלוהי העליון עומד למעלה מכל הגה והכרה. דופק רוח גדול זה על דלתותינו והולך ומנשב הוא במחננו ויוצר הוא בחביונו אורו של משיח לכל הרחב מובנה והופעותיו, והוא ייתן כוח חדש וחידוש נשמה לישראל לשוב להצמיח קרן ישוע ולנטע עוד על אדמת הקודש כמעולם ברוחב דעת ובתכונה חופשית מקורית הראויה להיות מוכרת מכל הפסי תבל לכבוד ותפארת. בקיצור, דווקא על ידי הנסתר, מכאן הביקורת, המדע, יכול באמת להיבנות. החוקים, דווקא מתוך החיבור לשורש שלהם, שלפני שהם היו קיימים, הם מקבלות חיוניות. וזה מחדש את עם ישראל בזמן הישועה. הנסתר זה מה שהופך להיות נגלה בזמן הגאולה. זה מה שמאפשר להם לנטע על אדמת הקודש, כי מעולם, ברוחב דעת ובתכונה חופשית. אולי זה מסביר את היותנו אומת הסטארט-אפ. את
כדי ליצור סטארט-אפ צריך לחשוב מחוץ לקופסה. מחוץ לקופסה זה מחוץ לחוקיות של העולם. זה מה שנמצא בחוכמת הנסתר. לא שבהכרח מפתחי הסטארט-אפים הם מקובלים, אבל יש הקרנה מהקבלה שהופכת והולכת לנגלה דרך החסידות, הרמח"ל, הרב קוק, אור החיים הקדוש, הרשש, ודרך הוגים וספרים בני דורנו. הדבר הזה מקרין בסופו של דבר על התרבות ועל הרוח כולה שבישראל. לגאול רצוצי גלויות עשוקי משפט ולפדות נשמות נשקות וקודרות מיסורי מחשקיהם. בקיצור, להחזיר את עם ישראל לארץ ולחדש עוד את זיו האדם הקדמוני בתואר טבעו. זאת אומרת, לחדש את האנושות כולה עם כל תוספת הברכה של התרבות החדשה וטובה. כן, זאת אומרת שהרב קוק לא דוחה את הקדמה המערבית. רק צריך לדעת מה לקחת ומה לא, ומה לקחת מהתחייה הלאומית ואיתה לחדש את העולם כולו. אפשר להגיד, הציונות המדינית של הרצל, שהיא מושפעת מאוד מאירופה המערבית המודרנית, היא פיתחה כלים להופעת תורת הסוד. איך? שעל ידי זה היא מייצרת הכרות חדשות ורחבות יותר, כגון תורת הרב קוק, שבעצם באה מתוך ההתבוננות שלו והחוויה שלו את הציונות המתחדשת. כל טוב.